לפני שהפרק מתחיל, רציתי לשתף אתכם במשהו. זה לא סוד שאנחנו חיים במציאות לא יציבה, בטח כלכלית. אני עצמאי, דואג לעתיד שלי ושל המשפחה שלי לבד, חי מקצוע שמשתנה כל הזמן. והמחשבות על איך שומרים על רמת חיים בהמשך, על הפנסיה, על מה יהיה, הן מחשבות שתמיד מלוות אותי. אז השבוע למדתי משהו שלא ידעתי. גיליתי שיש מוצר שנקרא משכנתה הפוכה של כלל ביטוח ופיננסים לבני 55 פלוס שיש להם בית. שלא תתבלבלו, הבית נשאר שלכם. אתם גרים בו ואתם יכולים לקבל ממנו כסף לכל מטרה שתרצו. לשפץ, לטוס, לעזור לילדים, או אפילו למנף את הכסף לטובת השקעה. בלי להוכיח הכנסה, בלי ביטוח חיים, בלי הצהרת בריאות. והכסף מוחזר בסוף, בעת הפירעון, בלי קנסות. אתם בטח מכירים מישהו שזה יעזור לו. שווה לבדוק עם כלל ביטוח ופיננסים. צירפנו לינק לפרטים נוספים בתיאור הפרק.